הכוכבים הגדולים. כך צריך להיות הסיכוך. בתלמוד עשר ספירות חלק י"ד מסביר שכוכבים זה בחינת גר, בחינת שמכיוון שבחינת גר אי אפשר להשיג בהשגה גמורה, אז לכן זה נקרא כוכבים. זאת אומרת, הכוכבים הם בתפיסתם למטה בארץ זה תפיסה קטנה, לא כמו השמש והירח. אז רוצים חז"ל לומר כך, הסיכוך צריך להיות קל. הסיכוך הרי מרמז על האמונה. אז האמונה צריכה להביא את האדם למגע עם הבורא. מה החידוש? למרות שכתוב שהמתווה של האמונה הוא בבחינת זכרתי לחסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה, לא רואים כלום. לא רואים שום דבר. חושך גמור. למשל, מה שבעל הסולם מסביר, שיש ג' דרגות של מגע שהן נקראות טעם, ריח והדר. אז הוא אומר שכתוב פרי עץ הדר, שאם אין לאדם לא טעם ולא ריח, לא חוכמה, לא חסדים, לא שום דבר, אף על פי כן יש לו מגע עם הבורא בדרך הדר, כלומר באמונה למעלה מהדעת, אז זה היופי, זה היופי. ובעבודה הזאת הבורא חפץ. אז אם כן, לפי כל זה, כל ההוראות האלו של בעל הסולם, אומר את זה גם בקצה השני שכתוב בערבי נחל לשעשעך, אז אומר שהשעשועים האמיתיים שיש לבורא זה דווקא שאין טעם ואין ריח כמו ערבות. מזה יש שעשועים אמיתיים לבורא, בזמן שהאדם עובד אותו באופן כזה. אז אם כן, לפי זה האמונה צריכה להיות סגירה הרמטית. על זה באים חז"ל ואומרים לא. לא. דרך הסיכוך להיות קל. כדי שיראו ממנו הכוכבים הגדולים. זאת אומרת, האמונה צריכה להביא את האדם למגע עם הבורא, שהבורא יהיה מציץ מן החרקים. זה נקרא כוכבים, נצנוצים. זה המתווה של האמונה,
לא סגירה הרמטית. יכול להיות שיש זמנים מסוימים שיש סגירה הרמטית, ואז האדם צריך ללכת בלי כלום, בלי כלום. אבל זה צריך להיות זמני. בסופו של דבר צריך להיות ניצנות של השם יתברך. כוכבים גדולים, לא כוכבים קטנים, כוכבים גדולים. זאת אומרת, אם רואים אפילו כוכבים קטנים, אז זה כבר יותר מדי פתוח. אבל אם רואים רק כוכבים גדולים, אז זה בסדר. זה אומר שהסכך הוא לא יותר מדי פתוח. אז זה מין קו אמצעי כזה בין ידיעת השם לבין אמונה בסגירה הרמטית, יש משהו באמצע. וזה בעל הסולם מסביר נפלא מאוד, שעניין של הכנסת אושפיזין בסוכות, אומר בעל הסולם, אושפיזין זה אורחים. הכוונה היא שהמגע עם הבורא צריך להיות בבחינת אורחה למייב רבה. זה נקרא אורחים. רק אורח לעבור בו, ולא דבר קבוע. דבר קבוע זה רק כשאדם מגיע לזיכוך גמור. עכשיו, בגלל כל זה, אומר הרמב״ם, אם הסכך הייתה מעובה כמין בית, זאת אומרת, לכתחילה צריך להיות קל שיראו הכוכבים הגדולים, אבל אם הוא עשה סכך מעובה כמין בית, הוא לא רואים כלום. אף על פי שאין הכוכבים נראים מתוכה, כשרה. מדוע? כי בכל אופן, הרי עניין, כל עניין הסוכה היא אמונה. אז גם אם זה אמונה כזאת הרמטית, אז זה אמונה. אז היא כשרה, אבל לכתחילה, זה צריך להיות עשוי בצורה כזאת, שיהיה הקדוש ברוך הוא מציץ מן החרקים. לחיים.